שלום לכולם. אני מספר תעודת שירות. אני שואל השאלות המפורסם, סתם. אני רוצה לדעת מה זה תודה, מה הכלים יש לגדרה, מה זה, מה משחקי הכוחות שלה, מאיפה היא באה, לאן היא הולכת, מה המהות שלה. מהות כבר כאילו אני יודע שזה כתוב. אתה בטוח? כאילו, תכמת לי אותה איכשהו כדי שאני אצליח איך לתפוס איזה משהו. טוב, הוא רוצה לדעת על התודעה. מה זה תודעה? איך תודעה? למה תודעה? עכשיו, מה אני הולך לענות לו? זאת השאלה המעניינת. מה אני הולך לענות לך? זה מעניין, כולם אומרים שאין תשובה. סתם. אני אסביר לך. הוא רוצה לדעת מה זה תודעה. מה היא יכולה, מה היא לא יכולה, מה היא עושה, מה היא רוצה, מה היא לא רוצה, איך היא רוצה... ממה היא עשויה אם אפשר? שאלה אם יש תודעה. עכשיו הוא אומר, השאלה בכלל אם יש תודה. נכון, כמו שאני אגיד. נכון, אז הוא רוצה שאני אגיד לו שאין תודה. הוא רוצה תשובה מוגדרת. לא, לא, לא מוגדר. אני רוצה שתיתן את ההקדמות שלך כדי שאני אצליח לתפוס, ובסוף אני אבין שזה כלום. אני אתן לך את ההקדמות שלי. ההקדמות שלי... איך ישר לזה, זהו. ההקדמות שלי אומרות, תקשיב משהו. אתה יודע משהו על התודה? משהו, אתה יודע? משהו. יפה. עכשיו, התשובה שלי היא כזאת. אם אני, מה אתה רוצה, שאני אתן לך עוד מידע? לא, אתה מצפה להגיע... תקשיב, אתה רוצה שאני אתן לך מידע שיגרום לך להפסיק לשאול מה זה תודעה, נכון? זה באמת מה שאתה רוצה. אתה רוצה עוד מידע על התודעה, לך לספרי, יש מלא ספרים על תודעה, תקרא מה שכתוב שם, אני מסכים. כל מה שכתוב, גם ההפך מסכים. עכשיו, זה מספק אותך התשובה הזאת? לא. לא, למה לא? כי אתה רוצה להגיע למצב שבו לא תשאל יותר מה זה תודעה. יפה. עכשיו, כדי להגיע למצב שלא תשאל יותר מה זה תודעה, אתה צריך לקבל תשובה מוחלטת לשאלה מהי תודעה. אתה רוצה לדעת את סך כל המידע על התודעה. לא, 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 אני רוצה, תקשיב, אני רוצה להתייח את השאלה. אני יודע מה זה הגוף שלי, אבל אני לא אמור לדעת, אני לא צריך לדעת מה כל אטום. יש לי כאילו מושג איזשהו סביר, שאין לי יותר שאלות מה זה הרגל שלי, מה זה היד שלי. אני יכול להיכנס עם זה לעומק ורידים, עצמות, אטומים, מערכות וכל זה, אבל זה... תודה זה מושג מופשט שאני יודע להגיד אותו בתור שם, בתור הגדרה, אבל זה לא משהו שיש לי... אותי מעניין אם תצליח להתרכז. אני מסביר לך עוד פעם. אני לא הולך לתת לך עכשיו תשובה, אני רוצה להסביר לך משהו על השאלה. אני רוצה להסביר לך משהו על השאלה. תקשיב משהו. אתה שואל מה זה תודה. אבל יש לך כבר מידע על תודה. זה לא ש... מה אתה עושה גם אתה? אז איך ידעת שיש דבר כזה תודה? ידעת משהו, יש משהו שאתה יודע על זה. כי אחרת לא היית שואל מה זה, נכון? יש אחד, יש תודעה, יש גוף ויש תלכות. לא משנה, עזוב, שכח. כי יותר ברור לי, תקשיב. והתודעה היה קצת חסר. תקשיב, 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 תשכח מה אמרתי, תשכח הכל. אנחנו מתחילים מההתחלה עכשיו. אתה שואל מה זה תודעה, נכון? אבל יש משהו שאתה כבר יודע על התודעה? אתה יודע משהו כלשהו על התודעה? או שאתה לא יודע שום דבר על התודעה? אתה יודע משהו, אם אני לא הייתי שואל, נכון? שנייה, טוב. משהו אתה כבר יודע על התודעה. עכשיו, יש בספרייה אלפי ספרים על התודעה. למה אתה לא הולך לקרוא? למה אתה שואל אותי? לא, בסדר, אז מי נותן לך התשובה שלי? אם אתה מחפש עוד מידע על התודעה, יש בספרייה המון ספרים, תקרא. חפש את המידע שלך. רגע, חכה שנייה, חכה. אבל למה אתה מחפש את המידע שלי? יש ספרים על התודעה. למה? כי אתה רוצה להגיע לתשובה שהיא תספק אותך עד כדי כך שלא תשאל יותר מה זה תודעה. לא, לא, אל תעשה לי ככה, נכון או לא נכון? אני באדם פשוט, שאלתי אותך, מה אתה אומר? תקשיב, אני גם בן אדם פשוט, אני מנסה להבין מה אתה רוצה. אתה רוצה תודעה? אוקיי, ספרי לו בדיחה על התודעה האנושית. אתה רוצה לדעת מה זה תודעה? זה מה שאתה, לא החלק של הגוף. בסדר, זה ענן סיפק אותך התשובה הזאת? לא, כן, שאלתי שאלה פשוטה, אבל אתה... שאלת מה זה תודעה? תודעה, אתה מורכב משני חלקים, גוף ונשמה, אתה גם הגוף, גם הנשמה, הנשמה זה נקרא תודעה. הבנת? אתה רוצה לדעת עוד מידע, יפה, התודעה זה חלק מאלוהים, יש אלוהים, אתה חלק ממנו, הוא פיצל את עצמו, זה סיפר אותך? לא. למה לא? הנה, נתתי לך מידע על התודעה, למה לא? נשאר אותי אותו דבר כמו שבאתי. מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שכל תשובה שאני לא אתן לך, אם היא תהיה מוגדרת, אם בסוף תגיד, זה התודעה, עדיין אתה תישאר בספק, אבל מה זה זה? כל הסבר שאני לא אתן לך, אתה תגיד, רגע, אבל מה יש מאחורי ההסבר? מי אמר שהוא נכון? מה הוא מבוסס? אבל זה כל הסבר שאני אתן לך, תמיד יהיה לך עוד שאלה. זה אתה מבין את זה? ברור. אבל אני אין שאלה. אז למה אתה שואל? לא, רגע, רגע. זה מה אתה שואל? זה מה אתה שואל? לא, לא, לא. אני רוצה להסביר. התפיסה שלי אומרת... שאין טעם שאני אשאל, אבל אני עדיין שואל. לא, לא, אבל... זה משהו שכאילו שבדגל. אז אני אסביר לך, תקשיב. אם אני אתן לך תשובה מה זה תודעה, הרי בסך הכל אני מעביר את השאלה שלך מהתודעה למשהו אחר.
נגיד שכל עכשיו מה שאתה יודע על התודעה, אני אעשה לך נקודת ייחוס על אלוהים. התודעה זה ביטוי רצונו של אלוהים. אני אשאל מה זה אלוהים, מה זה רצונו? כמו שכביכול הבנתי מה זה אחדות, שזה איקס אחד גדול, ג'ון דו, אבל יש לי משהו. על תודעה... אבל על תודעה יש לך משהו, לא נכון. כן, אבל פה יש לי משהו שאני חי איתו בשלום. זה אם זה נכון או לא נכון, לא משנה. עד כה, כי יש לך שאלות יותר מציקות, חכה שאלות. אבל בסדר, אז בוא תשאל את השאלות אם אתה יכול כאילו לסתום לי את הגולל. אז אני אסתום לך את הגולל, אז אני אסתום את הגולל. התשובה לשאלה מה זה תודעה, היא מבוססת על הנחת עבודה שאומרת, לא שיש תודעה, אלא שיש הבדל בין תודעה למה שזה לא תודעה. אם אין הבדל בין תודעה למה שלא תודעה, אז אין שאלה מה זה תודעה, נכון? אם אין הבדל בין התודעה למה שזה לא התודעה, אז מה זה מה זה תודעה? מה זה תודעה בכלל? אתה מצפה שאני אתן לך על זה מידע, אבל מה זה? מה שאני בעצם בא לומר, שכל השאלות מבוססות על הנחת יסוד של נפרדות. אתה מניח שיש הבדל בין הגוף לנשמה, אז אתה שואל, אז מה זה התודעה? אז מה זה הגוף? תביא לי שאלות. זה משפיע על זה? זה לא משפיע על זה? עכשיו, כל התשובות שאני לא אתן לך, הן לא יכולות להיות מוחלטות. כי הן בסך הכל מחליפות את השאלה מזה על דבר אחר. כאילו כל מה שאני יכול לספר לך על התודעה, נגיד לדוגמה, מה זה תודעה? תלך לספר ויגיד לך, התודעה זה התת מודע שלך. מה זה התת מודע שלי? התת מודע שלך זה הרצון הראשון שלך. מה זה הרצון הראשון שלי? הסופר אגו. מה זה סופר אגו? האלוהים. ומה זה האלוהים? הכלום. ומה זה הכלום? תמיד אנחנו ממשיכים בשאלות. עכשיו, הדרך היחידה לצאת מהלופ, עכשיו, אם אתה רוצה לקבל עוד מידע על תודעה, יש מלא ספרים, מלא הרצאות, עכשיו תקרא. אבל אתה רוצה להגיע למוחלט. אתה אומר, אתה רוצה לקבל תשובה, מה זה תודעה? שזהו, סיימת את השאלה, שיותר לא מציג לך. אבל זה מה שאתה מצפה. אני מסביר לך שזה יקרה רק ביום שלא תבין מה זה תודעה. ביום שלא תבין מה זה תודעה, ביום הזה אתה תפסיק לשאול מה זה תודעה. ככל שאני אתן לך יותר מידע על התודעה, לא תבין. ככה זה מקרב אותך, זה ככה זה מגדיל לך את כמות השאלות. כי אתה אומר, ומי אמר שזה נכון? זה עד אינסוף. נכון, אבל אם אתה, מצד שני, ככל שאני אתן לך יותר מידע על התודעה, אתה בסוף לא תבין מה זה תודעה. בסוף אתה תראה שאין הבדל בין תודעה לשולחן. כן, אין דבר כזה תודעה. גם אם מה זה אחדות ולעולם, אני אוהב מה זה אחדות, אבל אני יודע להגיד שזה איקס. אני יכול להגיד לך שכל זמן שאתה תשקר, אל תשקר, פה לא משקר. אמרת, אני לעולם לא יבין. הוא כבר בבית, כאילו... כן, אחי, שאחדות זה כלום, ואין. אולי לא, אולי לא. אולי לא, בסדר, אני חייב לשאול. לא, אבל אמרת ברור שאתה לא תבין את זה. אולי תבין את זה בסוף. אולי כן. מה שאני בעצם מנסה לומר, התשובה לשאלה מה זה תודעה, היא פשוטה. אני יכול להוסיף לך עוד מידע, אבל המידע הזה יקפיץ לך עוד שאלות. זה בסך הכל להעביר את השאלה מהתודעה למילה חלופית. כמו, אני שואל, תודעה זה חלק מאלוהים. ואלוהים הוא נסגר בבינתנו, ואי אפשר להבין אותו, לכן אי אפשר להבין מה זה תודעה. ואז אתה תגיד לי, אבל מה זה אלוהים? ומי אמר שהוא נסגר בבינתנו? אז אני אסביר לך עוד זה, ומי אמר שזה נכון? מה שאני בעצם בא להגיד, אם אתה רוצה תשובה מוחלטת לשאלה מה זה תודעה, תשובה שתעלים לך את השאלה לגמרי, שלא תוכל לשאול מה זה תודעה, זה אם לא תדע שיש דבר כזה תודעה. עכשיו, כל זמן שאתה יודע משהו, עדיין יש לך שאלות. אם תבדוק מאיפה מגיעה השאלה שלך מה זה תודעה, זה יעלים לך את השאלה. בדקתי מאיפה זה מגיע, נפלת אותי כבר כמה פעמים, ועדיין... מאיפה מגיעה השאלה מה זה תודעה? מה זה הרצון שלי? מה אני שאלתי? רגע, לא, זה דבר. אתה תתרכז, מה אני שאלתי? מאיפה מגיע השאלה? כן, מאיפה זה מגיע? אה? מאיפה מגיע? למה אתה שואל מה זה תודה? למה? מה הסיבה? מאותו מקום? מאותו מקום? לא, לא, אבל מה המקום הזה? אתה עונה לי על השאלה שלי, אני מגיע לך. מאותו מקום שיש לי רצון, למה יש לי רצון? לא יודע. אותו דבר, לא יודע למה אני שואל. זאת אומרת, שאתה עוד לא יודע מאיפה מגיע השאלה. ברור. לא, אמרת, אני יודע, בדקתי וזה מגיע מאותו מה יש לי עוד שאלה. לא, אמרתי, כמו שיש לי רצון, מאיפה מגיע הרצון שלי? זה יותר עדין, זה שאלה. אז בוא נבדוק עכשיו בוא נבדוק מאיפה מגיעה השאלה שלך, מה זה תודעה? הגיע, אני חושב שדיברת, אמרת, יש ארבעה דברים, יש אחדות. משם זה הגיע? יש תודעה. ולפני ששמעת אותי, לא שאלה, לא חדשת. לא, אני אמרתי, רק שנייה, בוא נגיד, אחדות, בגדול יש לי. את הגוף בגדול, יש לי. חומרי בחוץ, יש לי. תודה, לא בדיוק הסתדר לי, אז אמרתי, נשאל. אולי בוא נראה, לאן אני אגיע מפה.
ידעתי שאני אשאל אותך, ואני אגיע למערבולת, בסוף אני לא אגיד כלום. הדבר, אני שואל שאלה, הדבר היחיד שגורם לך לשאול מה זה תודה, זה רק בגלל שאמרתי את זה קודם, רק בגלל זה? כן, זה משהו. אז מה שאנחנו נעשה, אז מה שתקשיב. זאת אומרת שלפני 3 שעות לא הלכת השאלה הזאת, מסקנה, בעוד כמה שעות אתה תשכח מה שאמרתי קודם, וגם אתה תלך את השאלה. זו התשובה הכי טובה. מסקנה, בעוד 60 שנה בטוח אני אמור, לא יקום שאלה. נכון. אתה בטוח? לא, כי אני טוען שהשאלה מה זה תודעה מגיעה במקום אחר, לא בגלל מה שאמרתי. אני רוצה להבין. בוא נשאל, למה אתה רוצה לדעת? יש לי שאלה, הפעם הראשונה ששמעת את המילה תודעה זה היה לפני כמה דקות? לא. לא, עכשיו אני רוצה להסביר משהו. כשאני מסביר תודעה, גוף, זה הכל ביחס למה שאתה מבין. כאילו, מבחינתי, אם לא היית מבין מה זה תודעה, אז תמחק את המילה תודעה ממה שאמרתי קודם. כשאני אומר, התודעה שלך, זה, אני בעצם משתמש, תגיד לפי מה שאתה יודע. התודעה שלי זה כאילו, יש את ה... זה כאילו, יש את הבית ויש את המרחב. זה המרחב. המרחב שבו הנפש קיימת, או ה... תקשיב, תקשיב. נגיד שאתה מרגיש שאת אוהב מישהו. אתה אוהב משהו. מי אוהב? משהו הכוונה ישות. אתה אוהב איקס. את הרכב. מי אוהב את הרכב? מי אוהב? כן, מי אוהב? שבחשב. אז יפה, יפה. אז הוא שאוהב, הוא התודעה. תודה. בסדר? יפה. עכשיו הוא אומר שזה מספק אותו, אבל אני רוצה להתקדם. תקשיבו משהו. כשאני מדבר על התודעה, אני אומר לך, אתה יודע, זה הגוף, זה התודעה, זה הכל לפי מערכת המושגים שלך. מבחינתי בסופו של דבר אין דבר כזה תודעה, אין דבר כזה גוף, אין הבדל ביניהם, וכל השאלות שלנו לא רלוונטיות וכל התשובות לא רלוונטיות. כשאני מדבר איתך, כשאני נותן תשובה, שהוא שואל אותי, תגיד לי, הגוף משפיע על הנפש? אז הוא מניח שיש גוף ונפש, אז אני עונה לו בשפה שלו, הוא מניח שיש אפשרי ומחויב. אז בעולם המושגים שלו אני עונה לו, יש 4 גוף, נפש, אחדות, נפרדות. אבל אם הוא ישאל אותי, אם הוא יגיד לי, לא, אני רוצה להבין באופן מוחלט מה ההבדל בין הרכוש שלי, לגוף שלי, לתודעה שלי, לאחדות, אני לא יכול לדעת לך תשובה באופן מוחלט. אתה רוצה את התשובה באופן מוחלט? באופן מוחלט אין הבדל ביניהם. עכשיו, אם בן אדם שואל שאלה ואני נותן לתשובה, זה תמיד מוסיף לך עוד מידע, אבל זה אף פעם לא יהיה מוחלט. כי כל תשובה שאני נותן, תמיד תהיה על זה עוד שאלה. כל תשובה. למה אני מבדיל במקום שאין בו הבדלה? יפה, עכשיו בוא נבדוק על מה מבוססת השאלה הזאת. אנחנו נגיע לשום מקום. אנחנו נגיע לשום מקום. שזה נהדר. זה לא משנה, למה את בכלל מתאמצת להבין מה הוא שאל? כל מה שהוא שאל, יש לזה שורש אחד. כל השאלות שלך... אני הבנתי שאני תקשיב, אני נמצא בלופ. סליחה. לא בלופ, לא הייתי את הבלופ. אני מצביק, אבל אתה... אין שורש אני בישראל, אנחנו נגיע לאותו דבר שאין שאלה... לא, אנחנו נגיע לאותו דבר, אבל זאת האמת, מה אתה רוצה לראות? מצוין, אני מסכים איתך, אבל יש לי חוסר שקט שם. כי לא באמת הגעת לשם. אני לא אמרתי שהגעתי. אמרתי שיש לי איזה רשמו שזה בסדר, אבל יש לי חוסר שקט. אז בגלל זה אני שואל, ובגלל זה שמקום אני גם כאילו פעמים כאילו מתוסכל, זה שאני שואל, כי אני יודע שאני שואל...